קריאת ים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. יש פה קהל מתוק, כמו תמיד, בקריאת ים, שאיזה כיף לראות אתכם, בן פורת יוסף. אני רוצה להודות לכל מי שאחראי לשיעור הזה פעם בחודש, לכל מי שמגיע לכאן לשיעור, משמח אותי מאוד, והיום שיעור משמח מאוד, יהיה פה אש, בן פורת יוסף, יהיו פה כמה ויכוחים, אני בטוח. יהיה פה כמה מטענים שיעופו בשיעור בן פורת יוסף. כמו שאמרתי לפני השיעור, אם אין מטען שאף בקריית ים היום, סימן שהשיעור יהיה מטען חבלה גדול בן פורת יוסף, אבל אנחנו נעיף את מי שצריך היום, את העבריינים האמיתיים בן פורת יוסף. על מה אני מדבר? אנחנו יודעים שהמדינה שלנו נמצאת באיזשהו משבר מאוד גדול, מאוד ענק. אנחנו קרועים ושסועים לגמרי. אנחנו בשנאת חינם מטורפת. אנחנו בשנאה ליהדות עצומה ועגומה. אני מדבר על זה הרבה בשיעורים, היום אני מדבר על משהו שהוא מתוק מדבש, והוא רק יוכיח בעצם מי זה היהודי שזוכה לנחלה בעולם הבא. מי היהודי שיזכה לגן עדן ולהיות מאלה שמקבלים את הירושה הכי גדולה. שזה מעין, זה העולם הבא. עכשיו, מקודם, לפני שהמצלמות נדלקו והתחלתי את השיעור, אז שאלתי פה את הקהל, איך ירצו העבדים שהיום הם מחבלים, הורגים, רוצחים אותנו, איך הם ירצו להיות עבדים שלנו? 2,800 לכל מי שיהיה טוב בנפשו, במידותיו, בליבו ובגופו, יהיה טהור ויתאר עצמו, כמו שדיברנו פה בשיעור על... יהיו בגדיך בכל עת לבנים, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. מה זה בגדיך? אמרנו מידותיך הטובות. מי שלא יהיה אדם טוב לא יעזור לו שום דבר, כי קודם כל זה מידות טובות, זה להיות לפני הכל בן אדם. אז היום זה שיעור שבעצם מחבר את כל השיעורים ביחד. מי יהיה זכאי להיות בעולם הבא? זה עולם שכולו טוב. כמו שאמרתי, סגי יותר לא יבכה, בעזרת השם הבן שלך יקום לתחייה, לא יהיו דמעות רק של עושר, אין מיטה, אין קבורה, אין בשורה רעה, אין מחבלים, אין יצר הרע, אין בתי חולים, בתי חולים יסגרו, יהפכו לבתי מלון, יהיו אולי חדרים לעבדים, אם לא היה מקום. זהו. ואני שאלתי שאלת הקהל, איך עבד, איך אדם גוי שהיום שונא אותי על התורה שלי, יהפוך להיות עבד שלי? אז כן, יש הרבה פירושים, מי הם שיזכו להיות עבדים? יזכו. מי הם שלא יזכו? מי הם שיזכו שיהיו להם עבדים? אז מה ההיגיון שהם ירצו לעבוד אותנו? אמרתי, כמו שאנחנו מעריצים בשר ודם, אז בשבילנו אייל גולן, יש כאלה בשבילם הוא מלך, אמרנו, ביבי הוא מלך, זוהר גוב הוא מלך, פוטין הוא מלך. יש אנשים שמעריצים אדם ברמה של מלך. אפילו תעשה לי ילד מחוץ לנישואים, לא משנה. בקיצור, ברמה של מלך, מעריצים, מוכנים להרוג, למות ולמות למען. עד כדי כך. שיבוא משיח, אנחנו, אלה שישארו, מאיתנו, לא יודע מי יישאר, אני לא יודע אם אני אהיה כאן, לא יודע מי, ממי שישאר, הוא יהיה בגדר מלך, הוא יהיה מוערץ, הוא יהיה הדבר הטוב והטהור והקדוש והשבעי ביותר. אז אם מלך היום בשר ודם רוצים לעבוד בשבילו, ורוצים לנהוג למענו ולשרת אותו ולהיות בקשר איתו, מה, אתה יכול לקשר אותי עם פלוני? מה, אני מת עליו? אז ברגע שאנחנו נהיה בעולם הבא, ונהיה כאלה קדושים ותאורים, נהיה מוערצים, נהיה יותר מכל המלך האלה שקוראים להם מלך, נהיה המלך האמיתי. יעריצו את מי שישאר כאן, אז ודאי ש-2,800 בקלות יהיו לו שירצו לעבוד בשבילו, ולעזור לו ולשמש אותו להיות בקשר איתו יומיומי. זה פשוט. מי זה האדם שיזכה להיות ממנוחלי העולם הבא? זה השיעור שלנו. מי זוכה להיות בעולם הבא? מה זה עולם הבא, סגי, כמו שאמרנו? זה עולם הזה. ככה, כמו שאנחנו כאן היום, אותו דבר. רק בלי שום רע. עולם שכולו טוב. וזה השיעור שלנו. השיעור הזה בא בעקבות הרבה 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 סיבות. אחת הסיבות זה השנאה ליהדות. השנאה לעם היהודי. השנאה לכל סממן יהודי, עם חס ושלום אתה בישראל עם כיפה, ואתה עם זקן, וחס ושלום אתה גם הולך שחור לבן, ואם חס ושלום אתה מניח תפילין, או מבקש אנשים להניח תפילין,
אתה בגדר, שם ירחם, יקטלו אותך, ירמסו אותך, ידרכו עליך, יבלעו אותך באדמה. נהיינו פה לצערי 100 שנה אחורה בגרמניה, ואני רוצה לומר לכם בתור אדם שהולך עם כיפה, יש לי זקן, אני הולך שחור לבן, אני רוצה להגיד לכם שאני מרגיש פה, היום ישראל 23, כמו שמסופר לנו על הסיפורים בגרמניה לפני 100 שנה, ב-1923. אם אני לוקח את הסיפורים 100 שנה אחורה, ואני לוקח את ישראל 100 שנה אחרי במדינת ישראל, אני רוצה להגיד לכם, לא בגרמניה ואוסטריה, לא בוורשה, לא בפולין, לא באוקראינה, פה בישראל 100 שנה אחרי, אני מרגיש את מה שכתבו וסיפרו לנו אבותינו ורבותינו שהם חוו מהגויים לפני 100 שנה. אני יהודי בארץ הקודש מרגיש על בשרי מהערב רב, מאלה היהודים פה אחרי 100 שנה. אני פה מרגיש שאני דחוי, שאני מנודה, שאני מוקצה, שאני חס ושלום לא קשור, שרוצים לבלוע אותי, להרוס אותי, לקטול אותי ולגמור אותי, פה בתור יהודי, מאלה שאמורים להיות אחים שלי. ושאני מגיע לאוסטריה וינה, איפה ששם לפני 100 שנה התחילה כל התהליך של השואה, שם אני מרגיש בטוח ויהודי יותר מכל, זה לא הגיוני. וזה קורה פה בישראל, 23, 75 שנה אחרי שהקימו את המדינה הזו, כנראה לשם כך הקימו אותה, ולצערי כמעט הצליחו במטרה שלהם. קהל קדוש, ברשותכם, ברשות מיקי שימונוב, שהוא אהוב ליבי, אני אוהב אותו, איש שפוגש אותי כל פעם שאני נוחת בברוקלין, ניו יורק, ככה הפתיע אותי היום שהוא נמצא איתנו כאן, והרבה אנשים מתוקים שאני אוהב אותם שנמצאים כאן. השיעור הזה יהיה בעזרת השם לנשמת הבן, כמו תמיד שאנחנו עושים את זה, שיעור שישי, ברוך השם, ולהצלחת התורם והתורמים של הערב, מי שיושב לימין בני, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את כל הרפואה, הברכה וההצלחה בחיים. והשיעור יהיה גם לעילוי נשמת האימא, רינה לוי בת חנינה. אני מודה לך, תודה לך, לעוד דודוב, למשפחה היקרה, לבני, לכל מי שידו בשיעור הזה, כן. איך? חיה חגילוב בת פורים. והשיעור הזה הוא בעזרת השם, כמו שאמרנו, לעילוי נשמת עידו אלגריסי בן שירלי, רינה לוי בת חנינה, יעל פיפין בן אבו בת רוחמה וחיה חגילו בת פורים. וגם בעזרת השם, אנחנו חלקים ספרים כבר כמה ימים של החפץ חיים, הלשון הרע, בערך של 800 שקלים, שככה השתבח שמו לעד, איש יקר וקדוש מנתניה שאני מאוד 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 אוהב אותו, ברוך השם איש מאוד יקר לארגון שתמיד תמיד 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 עושה לשם שמיים, יעקב אלחזוב, שגם פה יחולקו ספרים ללשון הרע, הלשון הרע של החפץ חיים, לעילוי נשמת הסבתא שלו. קהל קדוש, הגמרא בפסחים קוף יוד גימל, כותבת הגמרא, ואנחנו פה הולכים להתפלפל ביחד. אמר רבי יוחנן, שלושה מנוחלי העולם הבא הם. אומר רבי יוחנן, שלושה מנוחלי העולם הבא. יש אנשים שהם שלושה אנשים, סוגים של אנשים. תכף נברר אם זה שלושה אנשים, שלושה סוגים, תכף נברר. אני קורא לכם כרגע במה שכתוב, שהם מנוחלי העולם הבא. מה זה מנוחלי העולם הבא? ככה כתוב בילקוט הגרשוני, ככה הוא מבאר. ההגדרה של מנוחלי העולם הבא, דהיינו כשאדם מקבל ירושה, שהדבר בא לו בנחלה ללא יגיעה, אף כן הם שלושה אלה. זאת אומרת, השלושה אנשים שזוכים ויזכו, מה צדיק שלי? כן? להוסיף מישהו משהו, בני? תודה, חיים שלי, תודה. חוץ מזה שהבנו בפשט שמנוחלי העולם הבא, זה מי שזוכה להיות בעולם הבא, יש לו נחלה,
אדם שהולך להיות לו נחלה, נחת, שלווה, יש לו חלק בעולם הבא. בואו, שלי, בואו. אז פה אומר הילקוט הגרשוני, אומר, את הנחלה הזאת אדם יקבל ללא שום יגיע. כאילו, זה כמו ירושה. אדם לא משנה מה הוא עשה, אבא שלו השאיר לו סכום גדול של כסף, האבא הלך, הבן מקבל. עשה, מגיע לו, לא מגיע לו, שווה לו, לא שווה, לא יודע מה, הוא מקבל. ככה אומר הילקוט. אנחנו יודעים שמנוחלי עולם הבא זה אנשים שהולכים לקבל נחלה. כשאתה אומר נחלה זה איזשהו משהו רחב, כן? לפעמים אתה שומע היום אנשים שיש להם הרבה כסף, סגי, אז הם קונים נחלות בכל מיני מקומות, בודים בית ויש להם נחלה. מה זה נחלה? שטח עצום, גדול, משהו רחב, 40 דונם, 50 דונם, לא, נחלות. אתה אומר, איזה נחלה יש לי? כשאתה רוצה להגיד לאדם מסוים, אני אהיה לך לנחת ושקט, מה אתה אומר לו? אני אהיה לך לנחלה. נחלה זה גן עדן, זה שקט, זה נחת, זה שלווה. אומר רבי יוחנן, שלושה מנוחלי העולם הבא, יש שלושה אנשים שיסקו לנחלה, יסקו לאושר, יסקו ל-2800 עבדים, יסקו לכל הטוב שבעולם, יסקו להכל בכל מכל. זאת אומרת, רק להבין, לסבר את האוזן, יש פה אנשים שאולי גרים פה באיזה בקתה, באיזה מקום בקריית ים, מרוב שהוא כזה טהור וקדוש, מרוב שהוא כזה נקי, בביאת משיח יהיה פה הרי חורבן. השם יחריב את הכל ויתחיל הכל מחדש. ושיתחיל הכל מחדש, הוא יתחיל רק עם מי שטהור וטוב. כי זה עולם שכולו טוב. אז מה יקרה עם כל הבניינים של כל העשירים? מה יקרה עם כל הבתים בקיסריה? מה יקרה עם כל הבתים בכפר שמריהו? מה יהיה עם כל הדונמים? מה יהיה עם כל החנויות ובתי עסק? יבוא הטוב הזה, בלי שהוא עשה הרבה. לא, לא שהוא לא עשה הרבה. הוא לא כנס ואסף. אבל הוא היה כל כך טהור, כל כך קדוש, כל כך טוב, הוא עשה את השלושה דברים האלה שתכף נעבור עליהם, ובזכות שהוא עשה את שלושת הדברים האלה, הוא זוכה לקחת ולרשת את כל מה שכל הרשעים אספו כל המאות שנים. בסדר, זה ככה הפירוש. מי הם השלושה אנשים? אלו הם אדר בארץ ישראל. תכף נעמוד על זה. לא סתם מיקי פה היום משתבר שמולד. למה מיקי לא דר בארץ ישראל? מיקי בא לבקר, רק הוא לא יודע מתי הוא חוזר. אבל בסדר, אין לבדלים. וואלה, הוא בבול השיעור שהכנו, משתבר לבורא. מיקי, מצאת מתי לעבור? יודע לך, אני אומר לך שאלה אם לעבור לכאן או לא? נראה לי השיעור הזה בא לך בול. טוב, מה זה הדבר השני? והמגדל בניו לתלמוד תורה. בני, אתה לא מאמין איזה חידושים אתה תשמע היום. לא ממני, חס שלום מהתורה. והמבדיל על היין במוצאי שבתות. זהו. מהי היא, כאילו, ככה הגמרא אומרת, מה החשיבות בדבר זה ומבארת? ככה הוא ממשיך, אומר, לא נגיע לזה כרגע. קהל קדוש, הקדמתי בשיעור הזה, השתבח שם מולד, משהו כמו, דיברתי עד עכשיו, אני מעריך פלוס מינוס איזה 14-15 דקות. בסדר, זו הייתה הקדמה של השיעור. מעכשיו התחלנו את השיעור. מעכשיו התחלנו לריב, להתווכח, להתפלפל, להעיף אחד את השני באוויר, והכל בצורה של חברותה, הכל בצורה תלמודית ומכובדת, ואני רוצה לתת לכם היום משהו, אבל אני אתן לכם היום בראש. הלאה, נתחילים. הבנו מה זה מנוחלי העולם הבא, הבנו מה זה עולם הבא, הבנו מה זה הנחלה, הבנו מה זה הכל, הכל הבנו. עכשיו בואו נשאל שאלה, מי זה הדר בארץ ישראל? אני אקשה עליכם. היית כותב לי, אגר בארץ ישראל, או אגר במדינת ישראל, או ישן בארץ ישראל, או יושב בארץ ישראל, או ההולך 400 בארץ ישראל. לא. כתב רבי יוחנן, הדר בארץ ישראל. טוב, ארץ ישראל, אני מבין מה זה ארץ ישראל. מה זה הדר בארץ ישראל? את הצדיקה, תלמידת חכמים, אתה שתבר שם עולד. אז זה אחד מהתשובות, מי שיש לו שמחה בארץ ישראל. אבל אני אשאל אותך שאלה עכשיו, אני אקשה עלייך. אני מכיר הרבה אנשים שמחים בארץ ישראל, והשמחה הזאת, איזה שמחה של עוללות זו. הוא עושה הרבה סמים, הוא בסדלה חרפה,
והוא גם נוגע בכל מיני דברים שאסור לו לגעת, והוא שמח! מה זה ברמה? אמרתי לכם, יהיה פה פיצוץ היום. מה זה שמח? מה זה השתבח המורה? אז הוא הזכיר למחלה, היה מת. לא, תשובה יפה, להיות בשמחה זה דבר גדול בארץ ישראל, מכופלת מכל המקומות שבעולם כולם, גם בניו יורק. הלאה, למרות שאני אוהב בניו יורק מאוד. הנשמה, הנשמה, הנשמה שמחה, יפה מאוד, זה התשובה. זה התשובה המדויקת. מי שנשמתו שמחה בארץ ישראל, זה אמת, זה התשובה. מי שהנשמה שלו שמחה, זאת אומרת, מה זה הנשמה? מה הנשמה צריכה? רק שלושה דברים, תורה, מצוות ומעשים טובים. זה מה מוסיף לנשמה, או חס ושלום שורף אותה אם נעשה הפוך. יפה מאוד. תשובה יפה, היא תשובה קרובה לתשובה האמיתית, תשובה מדהימה, אשרייך. הלאה, מה זה הדר בארץ ישראל? גילור אהוב שלי. אוריאל, אתה לא תענה כי אתה היית בשיעור הקודם באפולה, זה לא פעם שתגיד תשובות פה כפרה עליך. מתוק שלי, השם יזכה אותך לאישה צדקת. הוא בא פעמיים, שלוש בשבוע לפחות, כמוך גילור, אוהב את הנסיעות האלה, וכמו, הוא בא מירושלים עד הצפון, 4 שעות נסיעה נסע היום, כדי לבוא לעזור לי, שתעש זה מתוק, הוא כפרה עליו, מי שתהיה אשתו, זכתה. הלאה, מי זה הדר בארץ ישראל? מי שמשקיע את כל כולו? תשובה מדהימה, אחת התשובות של המפרשים. מה זה הדר? מלשון דירת קבע. לא עשה דירת נופש בארץ. לא, זה לא דר בארץ ישראל. זה עשה לעצמו חופשה. הדר, הכוונה, שמקום מגוריו הקבועים, דירתו קבע, היא בארץ ישראל. ישוב ארץ ישראל. מה שעושים כל היהודה ושומרון וכדומה. בכלל, כל אחד שמתיישב בארץ, דרך אגב לדעת. מי שבוחר בית, לא ליהודי בארץ ישראל, גדול אבונו מנסו. אחד האבונות הכי חמורים בתורה, שתדעו את זה. אהובים שלי. אחד האבונות שאדם מאבד את חלקו בעולם הזה, ואת חלקו לעולם הבא, ואין לו חלק באלוקי ישראל, זה מי שבארץ ישראל מוכר את מקום מגורו, או מוכר כל חלקה שיש כאן לאדם לא יהודי. מאבד את כל מה שיש בקדושה, מאבד את היהדות, אין לו חלק לעולם הבא. אין להם חלק לעולם הבא. בית, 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 חס ושלום, חס ושלום. אדם מוכר בית לגוי, איזה אבון חמור. פעם שאלו את אחד הרבנים, איך עושים תשובה על זה? ענה להם בעריכות, לא לשיעור הזה. אדם מוכן בשביל 100,000 שקל, להכניס גויים לתוך הבניין שלו, לתוך השכונה שלו, אתה יודע איזה קלקולים, אנחנו מכבדים אותם, אוהבים אותם, יש לי חברים גויים, אבל אנחנו בחיים, אנחנו יהודים, לא נכנסים לגור בכפרים. עצוב, אבל זה גורם להתבוננות. מה, איזה תק... יש ספר שמביא מאות, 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 מאות על מאות, כמעט אלפים של תקלות מדבר כזה. יש יישוב יהודי, יש יישוב ערבי, צריך לכבד. יהודי לא עובר לגור בכפר. אבל אנחנו מביאים אותם אלינו לפה, זה אבון מאוד חמור, אני אדבר על זה, דיברתי על זה בעבר באקו, אני אדבר על זה גם בהמשך. דיברתי על זה באקו, אבאלה. בסדר נשמע, שמעת רק את אקו. אתה רחוק ואני כפר עליך, אתה רחוק, אתה מתקרב, אתה שומע שדיברתי על זה באקו. הלאה, רבותיי, הדר בארץ ישראל. המנגליסט הזה המתוק, איך קוראים לו? איך? עמי, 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 המתוק שלי. עמי, איפה אלי? הלאה, רבותיי, לא נתעכב על זה, אני רוצה... נותן לכם דקה. אדר בארץ ישראל, מה הכוונה? למה כתוב אדר? הבלת אותי כפר, אני אדם רגיש, אני הבלת אותי. כן, מה את אומרת? לא, זה ב-A, אדר ב-A. לא חודש אדר. אדר, אדר. מלשון עידור. מלשון עידור. לגור. כן, אבל למה? אז היית כותב, אגר בארץ ישראל. הישן על הארץ. טוב מאוד, גילור אהוב שלי, טוב מאוד. כן, כן, זה התשובה הכי קרובה.
עוד תשובה אחת אחרונה ואני אתן פה את התשובה. טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, זו התשובה. אדר בארץ ישראל, הכוונה שמי שגר פה או נמצא פה או דורך פה ומקיים את כל התורה פה, את המצוות פה. מה זה שווה שאתה גר פה ואתה שונא את התורה פה? מה זה שווה שאתה נמצא פה ואתה מחלל פה? מה זה שווה שאתה עובר לכאן ואתה מחלל כאן? הרי למה ארץ ישראל נקראת בכל העולם, בכל הארצות, הולילנד? נכון, מיקי, איך אומרים לארצות הברית? איך קוראים לישראל? הולילנד. למה? מה זה הולילנד? הולי זה קודש, לנד זה כאילו ארץ. אנחנו נקראים ארץ הקודש. אתה מתאר לעצמך אדם שיש לו עכשיו צרכים, ויש לו גן שעשועים, או יש לו איזשהו מקום לא יודע מה, ומצד שני יש לו בית כנסת. אתה מתאר לעצמך אדם שנכנס לבית כנסת, הולך על הפרוכת, יושב פה על הכיסא ועושה צרכים. למה לא? למה לא תמצאו אדם שעושה את צרכיו ככה חופשי במקום קודש? מסיבה אחת, כי זה מקום של קודש. זה בית השם, בית כנסת. לכן כל הארצות בעולם הן ארצות, הן אדמות, הן מקום מגורים. אבל יש ארץ אחת, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ הקודש, והיא ארץ ישראל. שכל מי שחוטא ופוגם בארץ הזו, העונש שלו כפול ומכופל מכל המקומות, כאילו עושה צרכיו בבית השם. ארץ ישראל זה לא עוד ארץ. לכן לפעמים אתם רואים, הגויים, מה הם לא עושים? לא יודע מה, פה לעשות טעות? זה אבון פלילי חמור. למה? זה ארץ ישראל. זה ארץ הקודש. זה מקום הקודש, זה האדמה, רבותיי, אני רואה אנשים, לבריאות, אני רואה אנשים שהם, מה זה רוצים לבוא לכאן? מה זה נלחמים להיות כאן? ואני אומר, על מה אתה נלחם? מה יש פה בארץ הזו? מה יש פה באדמה הזאת, כביכול? אין פה כלום. סע לכל העולם, תמצא שיש בארץ שלהם הכל. תמצא באדמות שלהם שפע. באדמת ארץ ישראל לא תמצא כלום. תשאל את עומר אדם, מה יש בדובאי? יגיד לך נפט. תשאל את אחמד ניג'אד באיראן, יגיד לך, מה יש לך שם? יגיד לך נפט. תשאל את רוסיה, ברוסיה, מה יש לכם שם? יגידו גז. תשאל בארצות הברית, מה יש שם? מלא, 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 מלא מהכל, והרבה, הרבה, הרבה זהב. תשאל באפריקה, מה יש לכם שם? יגידו לך, יהלומים. תשאל בארץ ישראל, יגידו לך, מה יש לך פה? אתה אומר להם, מחבלים. מה נגיד להם? ערב רב, מה יש לכם פה? שמאלנים, בושה, בושה. מה יש פה? זבת חלב, כן, ודבש. כן, אז מה יש לך באדמה פה? כלום, שום דבר. יש לך רק דבר אחד, קודש. זהו, קודש. יש לך קדושה. אני מבין, אתה הולך לאיזה מקום, אדמה, לא זה. יש לך זהב, יהלומים, אדמה. פה מה יש לך? שום דבר. אדמה ריקה, אבל יש בה מלא קדושה. לכן שכתוב בגמרא, אדר בארץ ישראל, התשובה, מי זוכה להיות נוחלי העולם הבא? מי שאדר בארץ ישראל. מה זה אדר? מלשון המהדר בקודש. הופך את הקודש לקודש, שומר על הקודש, ולא עושה מהקודש חול. אני קראתי את הגמרא הזו. אשריך, השם ישמור אותך. ואני הבנתי את זה שונה ממך. מה הבנת? קליפה שכמוך. אני הבנתי כ-70 פנים לתורה. נכון, נכון, אתה צודק. ומה אתה הבנת עם הפנים שלך? אני הבנתי שמי שגר כאן יש לו נחלה. אמרתי לו, נו, ואיפה זה כתוב? אצלכם, בגמרא, אצלכם. אתה לא שייך אליי, הכלב, שאני אקח אותך, לא משנה. איפה זה כתוב? אומר לך, הגמרא במסכים, קוף י' ג' עמוד א', וואלה, אתה בקי, ברור, אני הייתי בחיידר שהייתי קטן. חבל, לא סגרו אותך שם. לא משנה. ואז אתה אומר לו, רגע, רגע. אז כל מי שגר כאן יש לו חלק לעולם הבא לפי מה שאתה אומר. גם אלה שעומדים בצמתים וחוסמים כבישים ומרביצים לחיילים, ואלה שיורקים פה אחד על השני, ואלה שבזים לחרדים באוטובוס, גם להם יש חלק לעולם הבא. הם נקראים טוב? לפי מה שכתוב, כן. ואתה לא יודע ללמוד תורה.
שכתוב לך, הדר בארץ ישראל, טוב, בארץ ישראל אני מבין. אין לזה הרבה פירושים. זה לא מדינת ישראל, זה ארץ ישראל. אבל הדר בארץ ישראל זה מי שמהדר בקודש. זאת אומרת, הוא לא מזלזל בתפילין, הוא גם לא מניח סתם תפילין. הוא לא אחד שלא בודק את התפילין, הוא אחד שבודק ומהדר את התפילין. כי הוא לא סתם יש לו תפילין, יש לו תפילין כדי להניח וכדי להתקדש בהם. ארץ ישראל זה לא כדי להגיד אני נמצא כאן וגר כאן, זה כדי לקדש ולהתקדש בארץ ומארץ. זה יש לו נחלה לעולם הבא. לגור כאן ולעשות מצדים, אין לך חלק באלוקי ישראל. לגור כאן ולהחטיא את הרבים, אין לך חלק באלוקי ישראל. לגור כאן וללכת בהרום, אין לך חלק באלוקי ישראל. למה? אומרים רבותינו שכתוב לך, הדר בארץ ישראל, ידוע שעוז והדר לבושה. אישה שהולכת בארץ ישראל לבושה בצניעות, היא כנגד אותו הגבר שלובש על עצמו תלית. וכשם שזוכהו ל-2080 עבדים, כך זוכה מי שהולכת בהדר בארץ הקודש ל-2800 שפחות שיעבדו אותה בנאמנות. מיקי, אל תתחיל עם אנשים עכשיו, כפרה עליך, לא תצא מהם בחיים, תעשה לי טובה. ואומרת הגמרא, הדר בארץ ישראל, אמר רב ירמיהם, ברבא אמר, רבי יוחנן, כל המהלך ארבע עמות בארץ ישראל, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. אמר רבי אבא הוא אפילו שפחה כנענית שבארץ ישראל, מובטח לה שאיבד את העולם הבא. וזה פירוש שנתתי לא מזמן באיזה כולל, על אותם אלה שמובטח להם העולם הבא. אבל רבותיי, אם גויה מהלכת פה 400, ודיברנו על איזה גויה, זה לא שיעור להיום. אם יהודיה שהולכת פה בעוז והדר, מקיימת פה את התורה, הולכת פה בצניעות, מקדשת שם שמיים, מקדשת את הארץ, מצדיקה את זה שזה לא סתם ארץ, זו ארץ של קדושה, ארץ הקודש, אומר רבי יוחנן, זוכה להיות מנוחלי העולם הבא. אז רבותיי, יש זכות לגור פה? זכות עצומה לגור פה? זה לא זכות קטנה להיות כאן, זה זכות גדולה, אבל כשאתה נמצא כאן יש גם חובה. והחובה היא להפוך לא את הקודש לחול, אלא להשאיר את הקודש קודש. ולקחת את הקודש ולהדר אותו בקודש. כי רק מי שמהדר בקודש זוכה להיות מנוחלי העולם הבא. בסדר? אז זה לגבי הדבר הראשון, מי זוכה לחלק ונחלה בעולם הבא. הדבר השני שכתוב זה המגדל בניו לתלמוד תורה. ואני שואל שאלה, דווקא מקשה עליכם אני, המגדל בניו לתלמוד תורה? למה לא המחנך בניו? ומה, רק את בניו? לא צריך את בנותיו? רק את הבנים. ואם אדם לא גידל, מגיל קטן חזר בתשובה בגיל 60, לא זכה לגדל את הילדים שלו לתלמוד תורה, אז הוא לא יזכה לחיי עולם הבא ונחלה. משאיר לכם את התשובות. מה אתם אומרים? מי זה המגדל בניו לתלמוד תורה? האם זה רק אבא? כי כתוב המגדל, לא המגדלת. צדיק שלי אתה, אתה תמיד יש לך תשובות יפות, תודה לך. הוא אמר פה מגדיל אותם בתורה. הלאה, תשובה יפה. הלאה. מה התשובה? תשובה יפה. לא הבנת השאלה. כתוב, אדר בארץ ישראל, את זה ניסינו בקצרה להסביר. בסדר? היה לי 25 דקות להסביר, עכשיו עברתי לשני. השני זה המגדל בניו לתלמוד תורה. ארבע מילים. המגדל בניו לתלמוד תורה. מה הבנת מזה? תלמוד תורה, הבנת מה זה? כן. ללמוד תורה, ללמד תורה. תלמוד תורה כנגד כולם. מה זה המגדל בניו? מצוין, תשובה יפה. תשובה יפה.
הלאה, מה עוד התשובות? תשובה יפה. לישיבות. שולח אותם לישיבות. תשובה מדהימה, נכון? שולח אותם לישיבה. מגיל קטן, מגיל אפס. משריש ראיהם רק תורה. יפה מאוד. אז אני אקשה עליכם. ומה קורה אם ילד היה בישיבה כל החיים ולא המשיך לגדול בתורה? טוב מאוד, מיקי. ההשתדלות מוכרחת, אך לא מועילה. את שלך תעשה, את היתר תשאיר לקדוש ברוך הוא. אתה את שלך עושה. טוב, מה האחרים שלא שלחו ילדים מגיל קטן לתלמוד תורה? אז אין להם חלק בעולם הבא. הרי כתוב המגדל. ואני שואל שאלה, היית אומר המסביר, השולח, המחנך. למה מגדל, בני בן דוד? מה יש במגדל? מה אמרת? מאפס? ואם האבא לא זכה לגדל מאפס? מי זאת עונה? את. אוקיי. אוקיי, שאלת לך שאלה. בסדר, קיבלתי. קיבלתי. האם זה המגדל או גם המגדלת? בוא נגיד שעכשיו ילד גודל ואבא שלו עזב את האמא, הלך לחוץ לארץ, או האבא נפטר, או לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. יפה מאוד. יפה מאוד. אפילו המגדל עצמו, אז יפה מאוד. אני אענה לך לכל מה שאמרנו פה. קודם כל שכתוב המגדל, לאו דווקא נאמר על זכר או נקבה, אלא בכללי, כמו שאבא שבשמיים. בסדר? זה אבא של כולנו, השתבח שם הולד. עכשיו, שכתוב המגדל, מה זה המגדל? המגדל זה גם יכול להיות מגדלת. זאת אומרת, אם אמא, האבא, הילדים יתומים מאבא, או אין אבא בבית, והאישה מגדלת הילדים לתורה, היא גם זוכה לך עולם הבא. זאת אומרת, כתוב המגדל בניו. האם זה רק בנים? בתורה לא כתוב ילדיו, אלא כתוב בניו. שכתוב בניו זה גם בנותיו. בסדר? זאת אומרת, נכון שלאישה אין חיוב בלימוד, לאישה אין חיוב בלימוד תורה, אבל כשאתה מגדל אותה לתורה, אתה זוכה שיהיה לך חתן בן תורה, או שהיא תקיים את התורה ותשמש את התורה, ותשלח בנים לתלמוד תורה, ובזה אתה מגדל בנים ובנות לתלמוד תורה. אבל למה המגדל? נכון. אבל נגיד, יש מלא שאומרים, ותיתן חוק בן לנערותיה, אז פה כן מדברים פה על בנות ספציפיות. נגיד, אם יכלו גם לכתוב, יגדלו את... קודם כל, את לא מעצבנת? לא, את לא מתחכמת? את לא מעצבנת? לא אותי לפחות. גם אם ניסית, לא הצלחת? אבל מה שאני רוצה להגיד לך, שהשאלה שלך מאוד יפה. כי באחד המפרשים הוא כותב, הרי היה כתוב יכול להיות ככה. והמגדלים בניהם ובנותיהם, או המגדלים ילדיהם לתלמוד תורה. יפה? אז מה שאמרת זה לא מעצבן. מה הקטע של המגדל בניו? בסופו של יום, למי יש את הכוח להגדיל את הילדים? ברוב הפעמים זה אבא עושה את זה. האבא בבית, מה המטרה של אבא? הרי למה יש כן הבדל בין גבר לאישה, למרות שאם אתה אומר את זה, אז אתה... חס שלום, אתה כבר עובר על ההלכה הישראלית במדינת ישראל. כי פה יש הורה אחד, הורה שתיים, לפי התורה יש אבא ואמא עדיין. עכשיו, מה התפקיד של אבא? את עדיין לא נשואה? לא. בעזרת השם את תהיה נשואה. ושיהיה לך את התפקיד של האמא, את תביני שגם לאבא יש תפקיד והוא לא דומה לשל אמא. אמא היא שומרת על הילדים, אמא אכילה את הילדים, האבא, מה כתוב? רגע, רגע, כתוב שמה בני, מוסר אביך, נכון? זאת אומרת, האבא הוא הקטע של מגדל. מה זה מגדל? זה שהבן שלך גודל, או שאתה מאכיל אותו, ואתה מחנך אותו, ואתה מדריך אותו, ואתה נותן לו דוגמה, אתה בעצם עושה פעולה מדהימה שכל אבא אמור לעשות אותה. האמא זה הדמות הרכה, הדמות המבטרת, הדמות האוהבת, הלבבית יותר, הדמות ששומרת, הדמות שמחסה.
זה לא הדמות שעכשיו אמורה לגדל. זאת אומרת, בטבעי אנחנו מסתכלים על זה שהמגדל בניו. האבא אמור להיות זה שמחנך את הילדים שלו. רוב ההורים לדורי דורות תמיד היה זה האבא שמגיע הביתה, אמא אומרת לו ככה וככה קרה. יפה מאוד. אז האבא עושה, אז מה האבא עושה? האבא בעצם בא ומגדל. האבא זה הדמות הראשית שעושה את הצורה של הגידול. עכשיו, זה הבנת? לכן שכתוב המגדל בניו, זה בתכלס, זה המגדל את הילדים שלו, את הבנים והבנות שלו לתלמוד תורה. לכן שולחים את הבנות למקומות של תורה, ואת הבנים לתלמודי תורה. בסדר? בפשט. עכשיו אני חוזר שנייה אחת אחורה, למרות שלא יצבנה אותי. המגדל בניו לתלמוד תורה. התשובה היא כזו. בואו תקשיבו, קריית ים אהובים שלי. יש כאלה שאין להם בנים, סגי. יש כאלה שאין להם, חס שלום, אפילו אין להם ילדים. אז איך אני יכול לקיים? כי יש מחלוקת על הגמרא הזו, מתוך הגמרא, ומיישבים אותה, זה לא שיעור להיום. האם רבי יוחנן התכוון שמי שעושה את שלושתם זוכה לנחלה בעולם הבא, או לפחות אחד מהם? לא ניכנס לזה לשיעור עכשיו, רק אני רוצה לעמוד על שלושה שזוכים לנחלה בעולם הבא. והשני זה המגדל בניו לתלמוד תורה. זה כל בן אדם. זה גם מי ששאלה אותי, גם מי שלא הצבנה אותי, וגם מי שאמרה פה, כל אחד כאן יכול להיות המגדל בניו לתלמוד תורה. איך? בניו זה לא רק בנים שלי, לכן כתוב בניו ולא ילדיך ובנותיך, אלא בניו, שזה בניו, זה יכול להיות אני את עצמי, זה אני את עצמי כמו שאמרת, וזה בניו, זה את הבנים של הקדוש ברוך הוא. מי שמגדל את הבנים של הקדוש ברוך הוא לתלמוד תורה, אם יש מחר איזה ילד שאין לו כסף לתלמוד תורה ואתה משלם לו, אם יש איזה אברך שחסר לו לעשות שבת ובזכות שתשלים לו, אז הוא יישב בשבת בנחת, ילמד תורה ויקיים תורה. אז אתה לקחת אותו ואתה הגדלת אותו ואתה נתת לו להישאר בתלמוד תורה. אם אתה עכשיו הזמנת שיעור תורה וגרמת לאנשים פה אחרי השיעור לצאת מכאן עם יותר גדלות דמוחין, עם יותר גדילה במוח, עם יותר גדלות בנפח של הידיעות, אם יצאנו מפה גדולים יותר בתורה, גדולים יותר באהבת התורה, גדולים יותר בידיעות התורה, גדולים יותר בהבנת התורה, גדלנו פה בערך התלמוד תורה, הלומדי תורה, הלימוד תורה, הקיום תורה, אם גדלנו והגדלנו פה, אז מי שפה הזמין את השיעור, בעצם אומר רבי יוחנן, הוא זה שהוא משלושה מנוחלי העולם הבא. למה? הוא הגדיל אותנו פה ללמוד תורה. הרי אנחנו פה בזכות מי? בזכות המזמין, בזכות הבן, בזכות האבא, בזכות עודד, בזכות בני, בזכות כולם, בזכות האיש הצדיק הזה. אנחנו פה לומדים תורה. מה אומר רבי יוחנן? המגדל בניו. כולנו פה בנים של מי? של הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו עושים אחרי השיעור התורה הזה? הגדלנו טיפה הבנה בתורה? למדנו קצת דברים חדשים מהתורה הקדושה? השכלנו להבין? מיקי יעשה חשבון האם אני עולה לארץ או לא כי זה כדאי לי? ואם אני עולה כמה אני לא חוטא? ברור. כל מי שעשה עד עכשיו עבירות פה יגיד, וואלה הוא מבין, עבירה בארץ ישראל שקולה פי אלף יותר גרוע מעבירה בחוץ לארץ כי זה ארץ הקודש. הוא, מה יהיה? הוא יהיה יותר בתורה? כן. יותר נאמן לתורה? כן. יותר יזר לכפור בתורה? כן. מה עשינו פה? גידלנו את הבנים של השם, המגדל בנה. מי זה? זה כל מי שמזכה את הרבים. כל מי שמזמין שיעור תורה. כל מי ששולח ילד לתלמוד תורה, אפילו לא שלו ואין לו. כל מי שמזכה אנשים ללמוד תורה, זה מגדל בניו לתלמוד תורה. כל מי שמזמין שיעור תורה. כל מי שתומך בבן תורה. כל מי שתורם מכספיו, מהכסף שלו לתורה, זה המגדל בניו לתלמוד תורה. על אחת כמה וכמה בפשט, מי שמגדל את הילדים לתלמוד תורה, מי ששולח את בניו ובנותיו לתלמוד תורה, מי שמכניס לילדים יראת שמיים, מידות, מוסר וערכים, ודואג להסביר להם שאין יקרה כמו תורה, אין מתוקה כמו התורה, אין דבר קדוש כמו התורה, ואתם חייבים להיות בתורה ולדבוק בתורה, אין חוץ מהתורה כפרה עליה.
אין הדבר הזה, זה קודש קודשים. זה, בשבילו אנחנו, בזכותו חיים, בשבילו חיים, איתו חיים, ובלעדיו זה למות, זה לא חיים. זה אומר רבי יוחנן. זה מי שיש לו נחלה לעולם, המגדל בניו לתלמוד תורה. מגדיל תורה ומאדירה. אתה לוקח עכשיו איזה בת ישראל ואתה אומר לה, אל תלכי למקום לא צנוע, אל תלכי, אל תתמי שם. אל תשרפי את התורה שלך, אל תלכי למקום לא קדוש כל העבוד, אתה מדבר איתה ואתה מה אתה עושה? אתה הקרבת אותה לתורה, אתה גדלת לה את האהבה לתורה, אתה גידלת אותה מול, אתה נתת לה, נופח אצל הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, זכית להיות ממנוחלי העולם הבא. והדבר השלישי, והמבדיל על היין במוצאי שבתות. למה? אני אשאל אתכם שאלה כזאת. טוב, מוצאי שבתות הבנו. מוצאי שבת הבנו. אבל המבדיל על היין? אז היית אומר המבדיל על הנר. אז היית אומר מבדיל על הבשמים. המבדיל על הנר היית כותב. ודרגה, אתה יודע מה? למה להבדיל? היית כותב, השומר שבת. כי יש מרה שבת, דנם. למה להגיד? המבדיל. למה המילה מבדיל? בסדר. והמקדש לא טוב? המבדיל בכל לפחות. אתה ממש בן פורת יוסף, אבל מה המקדש? יום השישי יחולו השמיים והארץ וכל צבעם. לא גדול. אני מדבר על מה כתוב. אבל למה מבדיל? למה לא מקדש שבת? קדש שבת זה משהו אחר, אתה אומר הבדלה. אתה אומר מבדיל. בין קודש לחול. לא הבנתי, אני לא אומר, אני שאלתי שאלה, אני לא... גם לא הבנתי. איזה מתוק אתה, השם יודעים. אני אומר, רגע. רגע, אבא לשנייה, שנייה, אבא שנייה. שכתוב המבדיל על היין במוצאי שבת, מה זה אומר? שהוא שמר שבת? מה? אומר המבדיל בין קודש לחול שהיה משחק של מכבי חיפה? בשבת? די! אתם משוגעים. מה? לא, יש מלא שעושים קידוש. מה, הבדלה שמחלל שבת? לא, זה מפגר. זה צריך טיפול פסיכולוגי. זה, לא, גפר עליהם על השיר. עם ישראל קדוש, לא, חס שלום, לא, גפר עליהם. עם ישראל קדוש. אני מבין את זה שעושה קידוש, ואחרי זה מדיק סיגריה, זה קידש. רבותיי, רגע, אני אסביר את השאלה שלי. אם כתוב המבדיל על היין במוצאי שבתות, סימן שהוא שמר שבת. אז אני אומר, היית כותב שומרי השבת. פה לא כתוב שומרי שבת, פה כתוב המבדיל על היין. לא, אז הוא משקר את השם, מכילה. הוא אומר, המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך, ובין ישראל להאמין, ובין יום השביעי לששת ימי המעשה, ברוך המבדיל בין קודש לחול, הוא בעצם פה משקר את הקדוש ברוך הוא, הוא לא הבדיל בין קודש לחול. הוא עשה מהשבת חול. אני לא מכיר אנשים שעושים הבדלה שמחללים שבת. אני כן מכיר אנשים שעושים קידוש, ואחרי זה מחיילים שבת. מה נכון? רוב האנשים שעושים כתוב נכון, הם לא עושים הבדלה. לכן לא כתוב המקדש בערבי שבת, או לא כתוב. למה? כי אצל הקדוש ברוך הוא, זה לא שווה שאתה מקדש, ואז אתה מחלל. אצל הקדוש ברוך הוא שווה שאתה מבדיל בין קודש לחול. שאתה לא מחלל את הקודש. יש הרבה אנשים... יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבע הוא גם קורא מהאייפון ומבסוד ויש לו את המטפחת כזה יש לו, הוא שם את המפית של הזה על הראש הוא עושה מזה כזה ארבע כנפות כאילו חופה על המוח ובין פה באמת כל הכבוד לעם ישראל באמת אני לא מזלזל הוא מקדש ואז בתשע... נבחרת ישראל.
שלט, סיגריה, עונג שבת. סבח שמו לאן? אחר כך לשם שמיים, לשם שמיים, לשם שמיים, לשם שמיים, גם מדיק נרגילה. ושם ברקע, השתבח שמו לאן, לא, היה גבול נורמר ששמור אותו בשבת. הוא שם ברקע, השתבח שמו לאן, הוא שם ברקע שירים, השתבח שמו לאן, מוזיקה יפה, ונוסע לסינמה סיטי, אוכל פופקורן וזה, בננה עם שוקולד ככה נוזל. מבסוט. מבסוט. אבל מה? קידש. אומרת הגמרא, זה דבר גדול לקדש. אין ספק. אבל המקדש שבת הוא מחללה כאילו בועל הרוסתו של הקדוש ברוך הוא בפניו. תקשיב מיקי, זה נשמע קצת מוגזם, אבל זה לא מוגזם. תחשוב שעכשיו היה פה בן אדם, לא אנחנו. שוגע, דפוק בראש, בדוק, 100%. נכנסתי משתול החופה עם שיר יפה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. יש ארבעה תנאים לקידושים שהם תופסים, חולה וחולה, הולך איתך אחר כך הביתה, שים את המצווה, בבוקר הוא קם, קידש אותה. הגיע הצהריים, אומר לשומעת, עכשיו איזה חבר טוב יבוא לפה, שתבח שמו לעד, אז אנחנו ככה, את חופשייה לעשות מה שאת רוצה. יש לי חבר אתמול, גם שהתחתן, סיפרתי לך, הם גם עשו קידושים כמונו, והשתבח שמו לעד, גם הם יהיו כאן, ואני ואשתו פתוחים. גם אני והוא פתוחים, אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. חס ושלום, שוגעים. יש אנשים כאלה היום, מיקי. השם ירחם. הייתי באוסטריה, וינה. לקח אותנו שם בחור נהג, מדהים, מתוק. הוא עושה הסעות באוסטריה, וינה. והוא סיפר לנו שמגיעים לפה אנשים מישראל, זוגות. שהשם ירחם. הם לא באים זוגות נורמליים, אלא הם באים זוגות שמתחלפים בזוגות. משהו, הזיה מטורפת. חולי, הייתי חילוני, 26 שנה, חולי כזה, מחריד לשמוע, ואתה עוד שומע שעושים את זה אנשים שיש להם גם כיפה. מטורף. מישהו אמר לי שהוא נוסע לחול, הוא אוכל לא כשר, כי זה בחול. דפקט כזה לא ראיתי. כאילו הקיבה יודעת להבדיל בין ארץ ישראל לבינה. לא יודע. כן, שבר שמו. לא, כנראה למדת הגמרא, זאת אומרת, טוב, נעשה חילול, לא בארץ הקודש. פה נגור, שם נחתה. כנראה שהוא כזה קדוש, לא יודע, צדיק. טוב. מחריד, בני, מחריד, אני בתור, אני אומר לך, מחריד, מגיל. לא רוצה להגיד לך מה אני חושב ומאחל. לקדוש ברוך הוא המשפט. חולי שלא ברא השטן. שטן בהתגלמותו. תקשיב. לא נשמע נורמלי, נכון? נשמע דפוק, חולה, משוגע, סוטה. כל מי שמחלל שבת, כאילו שוכב עם האישה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אתמול קידש אותה, ואתה בבוקר לוקח אותה, ומול הקדוש ברוך הוא נמצא איתה. איך נקראת השבת? מלכה. בואין, קלה, שבת, מלכתה. איך נקרא הקדוש ברוך הוא? מלך. לכן, בני, שאתה עולה לתורה, ואתה עולה שליח ציבור, אז בערב שבת מה אתה קורא בסידור? אתה קדוש ושמך קדוש. כנגד הערב הקידושים בין גבר לאישה. בבוקר, מה אתה קורא מהסידור, בני? ישמח משה במתנת חלקו. גבר ואישה שקמים בבוקר אחרי שבלילה כבר הם קדושים והיו ביחד, אז בבוקר הוא קם שמח, לפחות בבוקר הראשון. בסדר? הוא קם שמח. ישמח משה. אחרי שהם שמחים והם קמים, הם גם יוצאים ביחד לרבים. ואז שהם יוצאים ביחד, הם שניים שהפכו להיות מה? מה כתוב? אתה אחד ושמך אחד. כל התפילות בימי שבת הם כנגד ההתקדשות והקידושים של עם ישראל והקדוש ברוך הוא.
ושאתה מחלל שבת, אתה בועל הרוסתו בפניו של השם. לכן לא כתוב בגמרא מי שמקדש שבת, את היין בשבת, אלא המבדיל על היין במוצאי שבתות. שאתה עושה הבדלה, מה אתה אומר? המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, ובין ישראל לעמים. אם אתה יודע להבדיל בין קודש וחול, בין התמה לטהור, בין הצדיק לרשע, אם אתה יודע להבדיל בין אמת ושקר, בין ישראל ועמים, בין האור והחושך, היום הם קוראים לנו שומרי תורה חושך. אנחנו שלא נותנים את נשותינו שכולם יגעו בהם, אנחנו חושך. אנחנו שלא שולחים את הבנים שלנו לבתי ספר חולניים שילמדו שפאפי ופאפי זה משפחו, אז אנחנו חושך. אנחנו שלא מקבלים את זה שאימא ואימא זה משפוחה, אנחנו חושך. אנחנו שלא הולכים לאירוע מלא בסמים וחברים וחברות ונשים וגברים נשואים נשואות ביחד רוקדים נוגעים רואים עושים, אנחנו חושך. מה אומר הגמרא? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא ייתן לך חלק ונחלה בעולם הבא. למי? למי שמבדיל על היין במוצאי שבתות. מי זה? לא מי שקידש בשבת, מי שהגיע למצב שהוא שמר את השבת והוא יודע מה ההבדל בין שבת ליום חול, מה ההבדל בין ישראל לגויים, מה ההבדל בין יום השביעי לששת ימי המעשה, מה זה חושך ומה זה אור. אנחנו אור. קודם כל נכון, יש עבירה, שכר עבירה עבירה, שכר מצווה מצווה. מי שקידש בשבת, היה דיון בפוסקים עם הברכה שלו לבטלה אחרי שהוא חילל שבת. תראו מרן עובדיה מביא, מה? קדש שבת, קידש. עשה קידוש. אחר כך הוא חילל. על זה שהוא קידש, ברור שיש לו שכר, אף אחד לא אמר שלא. אבל בסופו של דבר הוא חילל שבת. מה הוא השתדל? איך קוראים לך? ליאור, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך לשמור את השבת במלואה ולהתענג בשבת ושיהיה לך ערבות בשבת. ואני מאחל לך שהשבת שלך תהיה כזו שהיא לא תרצה להיגמר, ושהיא תצא את תפלי לאיזשהו מצב של לא דיכאון חס שלום, אבל לאיזשהו מצב שכאילו אבא די, מה זה נגמר, מתי יגיע הפעם הבאה. לא, לא, ודאי שלא, חס שלום. הקדוש ברוך הוא יזכה אותך, ליאור, יש לכם, זה השם של הבן שלי, ליאור. השם יזכה אותך שתזכי לשמור את השבת במלואה, ושלא רק תתנתקי מהטלפון בשבת. אני, הקטן שבקטנים, לא יכול לברך אותך, אני קטן מלברך. רבותיי, משחקים אחרי השיעור. זקה של הקולנועית. מה, מישהו פה ניסה לפרוס את הקולנועית? לגנוב קולנועית? רבותיי, קריית ים, גם קולנועית. שלא יהיה תם מטען בקולנועית. ליאור צדיקה. אני לא מברך אותך, אני קטן מלברך. אני מאחל לך שתזכי לא רק בימי חול, לא רק בימי שבת להתנתק מהטלפון, גם בימי חול. אין לך מושג איזה נחת רוח זה להיות שעתיים ביום בלי טלפון. ועוד שבת בלי טלפון, זה נחלה בעולם הזה, כאן. לפני העולם הבא, תאמיני לי. לא, אני יודעת, גם יש לי תקנים כמו שבת, כולם שומרים שבת. השתבח שם עולם. כי ממש, אבל זה יתר הרע, אם זה לא היה כזה היום פלימות. לא, לא, ברור, ברור. קודם כל, אני יודע, ואני מובן לי, ואני יודע שיצר הרע מאוד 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 גדול. במיוחד על האנשים הטובים, היצר הרע קופץ עליהם. על אנשים עם הלב הטוב, יצר רע קורע אותם. האנשים עם הנשמה הכי טובה, יצר רע מנסה לגמור עליהם. האנשים שהכי עושים טוב בעם הזה, יצר רע מנסה לקרוע אותם. הימים הכי מיוחדים בעם ישראל, שוברים וקוראים אותם נגזרים.
אתה יודע, פורסמה כתבה אתמול שיש נשות אנרכיסטיות מהצד הידוע במדינה הזו, שכל פעם שיש איזשהו אירוע שהוא מופרד, הן באות לצד של הדתיות עם בגדי ים להטריס ולהציס ולהקנית בכוונה. והפעם האחרונה שהיה איזושהי סיטואציה כזו של נשים שבאו לבושות צנוע, אז הם צרחו על זה שזה לא איראן וזה לא טליבן ואנחנו מדינה חופשית ותתתה. הם עשו בלגן שלם על זה שרצינו להיות האור האמיתי. אצלהם אנחנו חושך והם האור, בזמן שההפך הוא הנכון. לכן כתוב המבדיל. צריך לדעת להבדיל בין חושך לאור. זאת אומרת, זה שקשה לך נכון, אבל צריך לדעת להבדיל שזה לא נכון. קשה אני מבין, אבל זה לא נכון. זו ההבדלה. אבל לדעת מה היה הפלא? שלשום הייתה הפגנה של ערבים עם דגלי אש"ף באזור ערבי, ואותם נשים שבאות עם בגד ים למקום של יהודים, יהודיות, מפגינות כנגד יהודיות על הצניעות שלהם, הם ביקשו בפוסטים שלהם לבוא להפגנה, לתמוך בערבים, אך לבוא בלבוש צנוע. עם מח שימם. כאילו, את מבינה כמה אנחנו מטורללים, כמה אנחנו נופלים לחושך של החיים? זאת אומרת, אם זה יהודים, אז נסית אותם, נדבוא נגדם, נחלל אותם, נפריע להם, נקרא להם בשמות, נציק להם באוטובוסים, נשבור להם את הלב, כי אין להם הרי לב ליהודים שומרים תורה רק לאלה שלא. ואם הם הולכים בצנוע, נפרק אותם ונבוא בבגדי ים בכוונה להציס, ונזרוק עליהם כסף כאילו הם בגרמניה, ונזרוק עליהם שטרות ונקרא להם בשמות. אבל אם זה ערבים, אנחנו צריכים לכבד. לבוא צנועות, להגיד מוות לחרדים, להגיד שאנחנו אוהבים את הערבים. לא דגל ישראל, בטח לא דגל של חב"ד, אלא דגל של פלסטינים. וזה בעצם המדינה שאנחנו גרים בה. מדינה, לסיכום השיעור, שהמדינה הזו ומטרת מי שבנה אותה זה ההפך מהגמרא בפסחים קוף יוד ג'. אומרת הגמרא, שלושה מנוחלי העולם הבא הם הדר בארץ ישראל, אלה שבנו פה את המדינה, אלה שפה אחראים על המדינה, ראשי המדינה, שולטי המדינה, לא רוצים אותנו מהדרים בארץ. הם רוצים אותנו כופרים בארץ. הם לא רוצים אותנו שומרים על הארץ, אלא מחללים את הארץ. הם לא רוצים אותנו שומרי תורה, אלא כופרים בה. הם לא רוצים פה שבת, אלא פתוחה השבת לכולם בה. הם לא רוצים פה צניעות, כי זה משמר איראני. הם רוצים פה פריצות. הם לא רוצים פה הפרדה. הם רוצים פה התבוללות. הם לא רוצים פה שמירה. הם רוצים פה התקרבות. הם לא רוצים פה הבדלה. הם קוראים לנו גזענות. אז הם לא רוצים הדר בארץ ישראל. הם רוצים לגור פה ולהסנית, להסנית, להקנית, להסית, שאנחנו נהיה לא יהודים. הרי הרצל שלהם רצה ללכת לאוגנדה. אז אני אומר, יימח שמכם, לכו השם ייקח אתכם לאוגנדה. עזבו אותנו, אלה שרוצים לשמור על הקודש, לשמור על ארץ ישראל קדושה, תשאירו אותנו בארץ ישראל. זה ארץ הקודש. זה הדר בה, זה צריך להדר בה. לא, אנחנו רוצים לחלל אותה. אז לכו לאוגנדה. לא, אתם תלכו לאוגנדה, אנחנו נשאר כאן. כל המדינה הזאת בז על הגמרא הזאת. הם לא רוצים הדר בארץ ישראל. הם בטח בטח לא רוצים את המגדל בניו לתלמוד תורה. מה, אתה לומד תורה? מה, אתה לא יודע ליבה? מה, לא שירת בצבא? שירתי בצבא. וגם דרשתי דרשות בצבא. ובפעם האחרונה שהייתי גם העיפו אותי מהצבא. כי קבעו שפגעתי בנפשות חיילי צבא הגנה לישראל.
ועדת מה אמרתי שם ודיברתי שם ליאור צדיקה? אמרתי שאבא ואמא שווה אלוקים, ולאבא צריך לנשק את הידיים ולאמא צריך לנשק את הרגליים. ואמרתי בפעם האחרונה שהייתי, שאין מחליף לאבא ואמא. ואם דיברתי רק על אבא ואמא, והם קבעו שזו פעם אחרונה, כי פגעתי בחלק מנפשות חיילי צבא ההגנה לישראל, ואין מי שכמוני אוהב את החיילים. אבל הראשים שהיו שם, הקליפות שהיו שם, שבסוף רובם יוצאים לצד השמאלי, האנרכיסטי, הם קבעו שפגעתי בנפשות החיילים. וכששאלנו מה אמרתי כשפגעתי, הם אמרו לי שלא לכולם היום יש אבא ואמא. הייתי צריך להגיד הורים או הורה אחד, הורה שתיים. מצחיק אותך? אני בכיתי. לא ידעתי שבהרשמה של חיילים היום לצבא, כי כשאני נרשמתי שאלו אותי שם האב, שם האם. היום הורה אחד, הורה שתיים. אבל אם תבוא אישה לצבא לדרוש על מיניות חד מינית, כמה זה כיף להיות עם הצד שלך, כי אנחנו מבינות אחת השנייה, לא מותר מול 250 חיילות לדבר על זוגיות חד מינית. היא בסדר במדינה הזו. אבל אני שמדבר שהיא מדברת שאמא ואמא שווה משפחה, שאני דיברתי שאבא ואמא שווה אלוקים, אני פה מוקצה. אז במדינה הזאת לא רוצים הדר בארץ ישראל. בטח לא רוצים המגדל בניו לתלמוד תורה. ופה נלחמים נגד שבת. חנויות פתוחות בשבת. חופי ים פתוחים בשבת להמונים. דיסקוטקים, ברים, הופעות. הכל פתוח בשבת. רק תחלל שבת. אין בעיה, תעשה קידוש. אבל תשחק באייפון. תעשה קידוש ותראה כדורגל. תעשה קידוש וצא החוצה תניע את האוטו. העיקר תעשה קידוש. אבל תחלל את הקודש. ואנחנו, כל יהודי שיושב כאן, קריית ים, צריך לחדש עלינו את התורה הישנה של כולנו. ושאני אומר לחדש עלינו, זה להפסיק לשמוע את החדשות, להפסיק לשמוע את השנאה המטורפת שיש נגד כל היהדות. במדינה הזאת היום אין שמאל וימין. יש בעד תורה, נגד תורה. אוהבי השם, שונא השם. בעד לומדי תורה, נגד לומדי תורה. בעד מוסר וערכים, נגד מוסר וערכים. בעד חרדים ודתיים, נגד חרדים ודתיים. בעד אמונה בהשם, נגד אמונה בהשם. היום אנחנו חצויים, לא סתם. הקדוש ברוך הוא עושה בירור. מי איתי? מי נגדי? מי שלי? מי כבר לא שלי? אחרי השיעור הזה, תהיו של השם. איך? תזכו לעולם הזה. וגם לעולם הבא, בשלושה דברים. תיעדרו במצוות בארץ. תשמרו על הקדושה של הארץ. תשמרו על עצמכם, על הקדושה שלכם. אתם, כל אחד כאן שיושב ורואה בבית השיעור, תגדילו תורה. תלמדו אנשים תורה. תשלחו אנשים ללמוד תורה. תזמינו שיעורי תורה. תגדילו את הידיעות, את ההבנות, מה זאת תורת ישראל הקדושה. ואחרי הכל, הגיע הזמן שנדע להבדיל בין רשע לצדיק. בין שבת לחול. בין יום השביעי לששת ימי המעשה. בין אור לחושך. בין ישראל ובין העמים. ואנחנו נברך כולנו ביחד, ברוך המבדיל בין קודש לחול. ומי שיודע לברך ויודע להפריד, כתוב מיד, חטאינו עם חול, כספנו וזרנו ירבה כחול וככוכבים בלילה. מתי? בביאת המשיח. איך התחלנו את השיעור? שמה אומר הילקוט גרשוני? שעתידים ישראל שידעו להבדיל ולשמור ולהדר ולשלוח ולזכות הרבים וללמד תורה, מה הם עתידים לרשת? ירושה ונחלות של כל מי שבמשך מבריאת העולם עד ביאת משיח אסף ואסף ואגר וכל הגן של רוטשילד והבתים והארמונות, יבואו אנשים טובים ויגידו להם, תשמעו, זה שלכם, זה שלכם, זה שלכם, זה שלכם. למה? המבדיל בין קודש לחול, חטאינו עם חול, כספנו וזרענו ירבה כחול, ככוכבים בלילה. מיקי, היה שווה לבוא לשיעור היום, אה? נראה לי, אתה הולך מפה הביתה בלבולים, לקנות כרטיס חזרה לניו יורק, לא לקנות, וואי.
אתה יושב ליד איש יקר מאוד, סגי. משפחת אלגריסי, משפחה מתוקה. לפני חצי שנה קבר בן 17. השיעור הזה 60 מתוך 12 שיעורים לפחות שנעשה כאן, לעילוי נשמת הילד. קהל קדוש, קריית ים, תודה שהייתם. תודה שחיכיתם לי. תודה שנשארתם. היה לי שיעור מתוק מדבש איתכם. שיעור עם הרבה פלפולים, הרבה חוכמת חיים, הרבה חוכמה מהספרים, הרבה חידושים, אבל הרבה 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 ללמד אותנו איך להיות קדושים. ואני מקווה שכאלה נצא אחרי השיעור הזה. ליאור, היה שיעור בסדר? כן. ולא נסלח לעצבן אותי. צדיקה, איך היה השיעור? שי כהן, איך היה השיעור? למה הוא לא פה היום? הוא אמר לי למסור לי דש, הוא ישלם על זה, השם ידי. הוא אמר לך למסור לך דש, יעני, בסדר, נטפל בו. בני בן דוד, אהבת ליבי אתה. האיש של ימינך המתוק. נמצא שתברך אותו ואת רעתו. מה השם? ניסים וקוטי לוי. קוטי, מי זאת קוטי? קוטי, איך היה השיעור? כן? אז את דומה לאימא שלו. השם יברך אתכם בכל הברכות. אני מודה לך. ירבו כמוך וכמותך. תודה רבה לכם. אני מודה לכם. בעזרת השם, זכיתי יום אחרי יום להיות בקריות. מחר אני בקריית ביאליק, 8:30 בעזרת השם. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעורים 052. 977, איזה מדוג אתה. וואלה, תשמע, אתה... אם לא היה אותך, היה צריך להמציא אותך כפרה עליך. אז רגע, אני אחזור על מה שהוא אמר. מצווה גדולה להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה. איזה עייפים, אתה מבין? אם זה היה בלומפילד, אייל גולן, איך היו שרים את זה, עם זיקוקים. אנא עשה בני. עדיין לא הגיע המשיח. אנא עשה בני. אך, כן, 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 השתבח שמו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 052-977. רבותיי, הוא יגיד לכם את המספר. לא, תשמע, אתה מתוק מדבש אתה. חבר'ה, אני אחזור על המספרים שהוא אמר אותם, בסדר? המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033, נכון? לא טעיתי? לא. המספר להתפונים מתי אני נמצא כאן, למשל, לגבי מחר, כי השיעור הזה יצא קצת יותר מאוחר, אז למי שיושב כאן ורוצה לבוא לכאן בלי מסור לי דש, לבוא לפה. איזה קיצה לשי כפרה עליו. אז מי... מי שרוצה לבוא לכאן בלי דרישת שלום, אלא לבוא להגיד שלום בפנים, עם כבוד ככה, עם אהבה, אז מחר רחוב השתבח שמו לעד, גילאור? איך? סמטת אשר 4, קריית ביאליק. מחר ב8:30, אני מקווה לא לאחר. זה גם בלייב, הלייב מתחיל ב9, שידור חי מחר, אבל לא להגיד אני אראה בבית שידור חי, דבר. בלי דרישת שם. היה לי כיף איתכם. מי שרוצה עדכונים לדעת מתי נהיה 050-63-222-63. וואלה, ביי לי, אפשר את המספר להתעדכן בעצמי, השם הזה. וואלה, אתה מתוק אתה. קהל קדוש, קריית ים, תמיד פה. זה שמח עם אש ביחד. זה כמו מדורה עם תפוחי אדמה וריקודים. היה לי תענוג, תודה שהייתם. אני מודה לתורמים של הערב. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לשכות ישראל. הוא לפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.